אני ראיין, אני בעלת סטודיו לפירסינג שנקראת Magic Doctor Piercing. בעצם מה שאני עושה זה כל מיני סוגי פירסינגים. אז מה זה בעצם פירסינג בטוח? כשאתם מגיעים לסטודיו שלי, אתם תפגשו את כל הכללים של אספסיס ואנטיספסיס. כלל העיקרי שלי זה אל תזיק. זה מה שמוביל בעצם לפירסינג בטוח ובטיחותי. אני מובילה אתכם גם אחרי הניקוף, שזה מאוד חשוב. מי בעצם הקהל שלי? כמו שידוע פעם, בן אדם שעשה פירסינג, הוא היה נחשב מינימום לפריק. היום זה ממש לא ככה. אני יכולה לפגוש בסטודיו שלי אנשים אפילו במעמד מאוד גבוה, שפתאום בא לו להתפרץ ולשנות משהו, אז הפירסינג היא באמת דרך מעולה לעשות את זה. אני מזמינה אתכם לסטודיו שלי, שבעצם יחד נוכל ליצור משהו שהוא חדש, להדגיש את האינדיבידואליות שלכם ולעשות את זה בצורה הכי בטוחה שיכול להיות.